איזה השם יזבור אז, הנמם שיר סימן טוב קוף סמכס מראותנס איפחס. פוצ'ינגרד עשה אחמול לצנס, הסידוי הדין, המינג, המיפסט ברנטוק פון יורצייט. פונתת נודר הממן. זוג דמחבר אין צורך ליסנדויס אלו ביועים מיסס אוביב ולוי ביועים קבורי. עושה איסטו מרגיז, הווי גיים פון דיוולט, גימל ניסן, גימל אודו, איז אלמול, גימל אודו, גימל ניסן, פסטמן, וסעוצ'קין קשר מידיטק פון ווח. ונכת אז דווקא ביום המיסה וניש ביום הקבורה. ונדוי דו הגרויס המחלקס האחרונים. הסך האחרונים אלטן אז אפילו דייר שתי יור. ועוז דן שמאל דה ויילס ונדבייס חוידש אי פצד אחרונת ביום הקבורה. פונדס וגן דר יור צייט איז ביום המיסה. ובלו אם יבוא את רומר דה יום הקבורה יגיוון אוף מורגן פו יום המיסה. ועוז דן שמאל קום טויס על יצווה לפחדוש עם אין דקצח. תאקה בא יוים המיסה עצמו איזה ועדה דנסמול דה יורצייט נורא פילה דקבור הגיוון הפורטה גרום ועוד דנסמול קומטו יסע דה ויילס ונדבייס חוידש עם בל סחונגים בדקבור רציץ החוס נוחה צווי דרי טג פונדס וגן דה יורצייט איז ביוים המיסה עובר אנדר אלטן דוס דה שח אין יורדיה מתנוח אז דה ארשתה יור מבל דה ויילס ציצח ביזן צווי לפחדוש עם פיום הקבורה איזה חדר אורשתו יורצייט איז ביועים הקבורה. תתוק בסני קצר דה ויילס. או בלכול העלמה דיקום מדיק היורן אידר יורצייט ביועים המיסה וניש ביועים הקבורה. זוג דמחה בסיפטס. אם עירה יועים מיסה סובי בשבס או בראש חיידיש וסמיקן נשפסטן. איתך למוחו פסטר אוף מורן. אגו ואין או יגין כן זוג דרמו. אלו אין מסען אין כלל מפס בכלל נשת. או ברוועדה דה אנדרם מנוגים פו יורצייט אונצין נליך זוג קדיש. דוס מאחתו שבס עלינו ראש חיידי שנים וכן משאר יומים שאין בו הם תחנון פסט בנישט ועדין תומר זבל בריס דאפה נשפסטן ועשי יום טוב שלוי תומר ויל פסטן זה לא פסטן נור בזמין חגדוי למור וידם נישט ולמי זה תקע סך פירנזך פחסידים בנוח אז מי פסט כנישט נו ימחת סיים וססו לסמיץ וממרנק תיקן דוס אשתודם פסט ועשיין היום טוב שלוי משתבור הברנקט פון שלו הקודש, הסיגו תכת ופסטן בר יורצייט פון רבוי מובק, על רבוי מובק איזו דוחי בקבוידו יויסר מקבויד אוביב. זוג דם אחר בסעיף יוד, הנוידו לילך על קברי צדיקים שבמוקם פלויני, ונישאה כביום עם רבים הצפה זמלת, ולמייסה ואחר כך עירה שיזכרו לו לכס שום, בו תמידון את צופון דוטן, מחפס נקום טון דוטן צדיקים וצדיקים. די בהליך הזו, weil le meise oder neu da gewen zu gehen und er gegangen was hat man sei gegangen er hat vergilt auf wieder gesehen hat neu da gewen zu eus geben sehr viel und sehr viel bei ali khazu und später beim gedungen zu gehen dorten kostet mich genau zuerst er macht noch ein revach bei dem ist leo zu khovo soy aber in sharation zokter as ken sein tomer dem dem schum fatzoket ayoit sein mit dem form a viel mit dem gedungen zu fahren dorten sagt der khaba sie für dalf הנוידו לא צום סכום יומים רצופים ועיר הבוהם צוויש ניטג טייניס חויבו וסמידף סייבר פסטן אוי למלוי פזי נדו ונפילה בישה זאת גמד הנדו תנשגזוקת דווקא דיטג מוצתם גזוקת פוניץ טרומבייטו פרציק תגרוצוף אוי בלדו גזוקת פרציק תגרוצוף ונראה פתוסית סטרון מזוודד וסקוילל דיטג וסמידף סייבר פסטן איכת ובדוס איזלס בטייניס חויבו נשפון הנדו עושה סיכום תויסימית, נהיה לפה נפירת הנסים למושל, עשור בתי וסובוס. עובד זין, אז אירות האלטנדו עושה הסיכום תויס סווי נדורים בגגן נזח. אירות גמחת למושל הנדר, אז עד פסטן שני וחמישי. ונשפטר, תגמחת הנדר, צופסטנו פרציק רצופים. וידי שני וחמישי נשתויד אלוי, ועל דוס סענדו נדר, דספר עדיק הנדר. סיידנו הטיינט, אז בשעת הצחון תגמד הצווית הנדר, או תגיטרחת, אז דוס הולך תרופגן. זה גלייפ מנם. הוויתה כזין, אינר ווס נשמע משנדו. נאורות המינק צופס נעשר עשי מתשובה. סיכאי נדו, מבעל דורות המינק טויב מוזרס מקיימזן. ונשפטר, איתו בו ואותו זכון תגינומן. צופס נפרציק תגר צופים. איזדו, איז אוילים לו יעשור יומים פוני עשר עשי מתשובה, אינם חשבו פוני פרציק תג. ועל הוודה ונרזנם צחון תריפרציק תג מנטר, דפרציק תג ווס מוישה רבינו זרוף, אז ימות גלנט לסעיף ד איז כאילו הזוג תרבו עם ימים אלו. ונדן צבו לספור שאתה אפילו לסדה פורטה נסים, איז אוי ללוי. ובששתיתי מחבר, אז אתה בסבגן נצח מתתונס, איז אוי ללוי, איניש דווקא אין תונס, נאפילה פורטה נסים, אוי ללוי. וי זין, אין נרבו סריז רוגי, ליסנו, איז עשר עשי מתשובה.
Und sie muss gefallen, ein Tag von Jahrzehnt für seine Taten, bei die Tag von der Sassi bei Tshuwe. Dafür nicht fasten, wie fast doch vier Tage, bei Jemei Asliches, gerade zum Maschlem sein vier Tage, was wir können nicht fasten, zwei Tage Rosh Hashone, mit Schabes, mit Rav Yom Kippur. Ist dort dafür nicht fasten, noch ein Tag, vor dem Tag, was er fast sei, vor einer Jahrzehnt. Weil als ich zum Gedali mit Yom Kippur geht rein, wie sicher der Tag von Jahrzehnt, was er fast geht rein, im Cheshben von den zehn Tagen fasten. Und wie das sein, als er hat Jahrzehnt in die Portek vor Rosh Hashone bei Jemei Asliches. Ist keiner nicht reinrechnen dem Tag, was er fast vor einer Jahrzehnt in die vier Tage, nur da fast nur vier Tage, kurz von dem. Und wie sein, als ich halte der Jahrzehnt der ersten Tag von Slichat oder der Rosh Hashone, da darf er nicht fasten, weil die Tag ist Kavua, sie wie Aseres im Etschuwe. Darf der andere Tag, was er nicht Kavua, ist wenn er fast vor einer Jahrzehnt, kann man sich rechnen, echt vor dem Ingen von der vier Tage vor Rosh Hashone. זוג דמר חבר סייפיד בייז. כל השורי בטיינס. בין שוי מסען על צורוסוי, או על חלוימו יטיינס חלום. בין שוי מסען עם הציבור על צורוסום, הרי זה לא הינג עידונים בעצמוי. יש גידוק צופסטן. ודאף איכת זכנישת מעד עזר אנדר עידונים, ולא יוקל רוישוי, ולא יהיה סומח וטויב לב, אלא דויג ואוינן. כי אם ישנמה, מייס אוינן, אודום וחוי. Ob da lachstar kachtingem zu nishayim bekas. Und tomer daf anglem bar antok von tones und beim schaas mifast is normal kemen zu kommen gring zu kas daf erachtingem zu machen beimune u benachas beyoiser shelo yovoi liklal kas. Bizdo is der reinte kashio.